שימוש בפיניקל סטודיו 18 בכלים בסיסיים. מבטל את הדיפולט וניגש לפייל, New, Movie. את הפרויקט האחרון אני לא רוצה לשמור כרגע. כעת אני הולך לאימפורט. מעלה מוזיקה חינמית, לדוגמה. גורר את המוזיקה, וכעת ניגש למצוא סרטון רלוונטי. מעלה את הקובץ, ברגע שהגעתי לקובץ המבוקש, Start Import. כעת אני רוצה לחתוך סרטון כלשהו, אני גורר אותו לכאן. נותן לסרטון לעלות. וכעת אני רוצה להחליש את הסאונד של הסרטון. ניגש לדיספליי של האודיו עם הקווים, לוחץ עליו, וכעת אני שם את הסמן שיהיה לבן אפרפר, גורר אותו כלפי מטה. אם כעת אני אפעיל את הסאונד, ישמעו רק את המוזיקה ואת הוידאו. אבל אני רוצה גם להוסיף את דברי המלל שלי. כאן יש לנו הקלטה בתוך התוכנה. לוחץ עליה, לוחץ ריקורד, וכעת זהו הזמן של ההקלטה שתהווה את הרקע לסרטון ולמוזיקה. סטופ, yes, ועל ה-X אני סוגר. מעלה את סרטון האודיו כלפי מעלה, שיהיה קרוב ואני אצפה בו בצורה ברורה. כעת אני רוצה לחתוך קטע מסוים. אני קודם כל מחליש את המוזיקה קצת, נותן לקול שלי להיות דומיננטי כשאני מעלה אותו כלפי מעלה. וכעת זהו הזמן של ההקלטה שתהווה את הרקע לסרטון ולמוזיקה. אני עוצר ורוצה כעת לחתוך את הקטע הספציפי מהסרטון. לוחץ על הסרגל, סרגל החיתוך. החלק הזה הוא עכשיו נחתך לחלוטין. אני לא רוצה גם את המוזיקה לחתוך. אני רוצה רק את הקטע של הסרטון. לוחץ עם הסמן למקום אחר, גורר את זה קצת, ואת הקטע הבא אני רוצה לחתוך. שוב, סרגל חיתוך, וכעת החלק הזה ניתן לגזור. לוחץ delete, ואותו חלק נעלם לי מהמסך. כעת אני יכול גם כן להגביר ולהוריד את המוזיקה. לדוגמה, מהשלב הזה אני רוצה להעלות את המוזיקה. שוב, הסמן נמצא פה, לוחץ נקודה אחת, ולידו עוד נקודה. עובר לנקודה השנייה, וגורר בהדרגה לאט לאט כלפי מעלה. גם כאן אני רוצה להעלות אותו. ולקראת סיום אני רוצה להוריד את המוזיקה, את סאונד המוזיקה, לוחץ פעם אחת פה, עוד אחת פה, וגורר כלפי מטה. את הסמן אני מעביר עד למקום הזה שבו אני רוצה לחתוך גם את המוזיקה. שוב, סרגל, לוחץ,
ומוחק. כעת הסרטון מוכן. אני הולך לאקספורט, חשוב מאוד, מוודא שהוא נמצא על MPEG-4, Best Quality, ומצרף אותו למקום, לתיקייה שבה אני רוצה שאותו סרטון יהיה. אישור, Start Export, נותן לו שם, מוודא ששוב אני נמצא בתיקייה המתאימה ועושה Save. כעת הסרטון עולה לאותה תיקייה. אם אני אלחץ כאן, אני אראה אותו באותה תיקייה. סוגר כאן, Close, וגם סוגר כאן. מומלץ לשמור את הסרטון, Save Movie As, וניתן כעת להשתמש בסרטון שנמצא בתיקייה. בהצלחה.